מוות. היום הייתי בספרייה, הדמיון... כנראה שיש לי אבל הוי, אבל אז התחשמלתי. הלכנו כולנו לישון, כף זה כוס ולמד לא. אני לא מבין בחורות. אך, החיים יפים. אני גר בחולון. אני נמלה פליאה. חם וחם וחם וחם. מה שמעצבן בחורף, הרביעי במספר. מכירים שפתאום אתה רואה את עצמך? יש מקום שנקרא קנדה, שרונה, אני מריח משהו. ואני כתבתי מלא מלא סיפורים מגניבים ומוזרים. טונץ, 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 טונץ. כשאתה מזמין פיצה, הם מדברים על סקס. בכל אופן שעדיין זה לא. כשאתה מגיע לאי בודד, תביא את חבריך. בבון הוא נראה יותר ככה. מכירים את זה? גנב בוקר, בלי חלב. לא טוב להפריז במוצרי חלב. למרות שהיה זה דבר די טיפשי, היא לא חלק מהפנטזיה. כשהעייפים עושים שטויות. בשנת 2002, השבוע היה אירוויזיון. אני פורים שמח חום ודח. מה שאני לא אוהב בביסלי בצל, כאילו 900. בדרך כלל, פעם ירדתי למטה, המים עזלו ונותרתי צמא. הייתה גם מחשפה, וגם אם ישנו סמים. לשרית מרעננה, אני? אני חושב שאני אוכל קריך. לא להיבהל, אני עושה זום. הולך לשם, אתמול אכלתי גלידה. מה שמגניב. צופים ממוצעים, הם לא אוהבים לצפות בסרטון ארוך מדי, משום שהוא משעמם אותם. ערב שתי כפי יכולתך, בניוזבר בראשון. איזה בס הזה להתעקע במעלית? הדבר הזה? פתרון הוא עטב. אך! בוקר טוב. ואני נמצא כעת מול מצלמה. תקשיבו. קצת תפחתי, תפחתי. לא, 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 לא. אני גאה בזה, כי זה אומר שאני מגניב. היה לי חם, אז שפחתי על עצמי מים. שנה קטנה. כשאתם מצלמים תחת, היו שם, נגיד, ימין ושמאל, קריך, קריך. ונמאס לי, נמאס לי מזה שאין לי בחורות, ונמאס לי מזה שאין לי חברים, ואני הולך לישון מכוס אימא של הסרטון הזה. שלום יומני המצולם היקר. מי שמרגיש לא טוב, חם היום. שאני מדבר הרבה במסנג'ר, חוץ מזה אני לא עושה הרבה דברים, אני... יש לי שכנה אתיופית וקוראים לה רחל, זה סרטון. הוא יגיד, וואי, הנה הספר הזה, יו! יואו, הנה זה! יואו, איזה התמונה הזאת, יואו! איזה שימושי זה! שימושי! שלגונים! נזכרתי במשהו מצחיק.